אנחנו נכנסים עכשיו למושב שני, שעוסק, מושב שלישי, שעוסק למעשה בעיקר בתחום של הסכמה מדעת, ואני התבקשתי דווקא להציג חלק פחות מדובר בתחום הזה, בנושא הזה, וזה נקודת מבט של המטפל. כלומר, איך המטפל רואה את כל החובות האלה שמוטלות עליו מתוך חובות של חוק זכויות החולה, ובעיקר התחום הזה של הסכמה מדעת. אז אני אנצל, אם כך, את מעמדי כמטפלת וכמשפטנית, בשביל לנסות להסביר למה אנחנו המטפלים כל כך מתקשים ליישם חלק מההנחיות שאנחנו כמשפטנים מצפים מהמטפלים ליישם. החוק, דרך אגב, יש פה מטפלים, כמה יש פה מטפלים? או, יפה, יש פה. ואם לא, אז הם יהיו. עניין של, כן, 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 כן. אם לא, אז הם יהיו. אז אנחנו מדברים היום, אנחנו נדבר היום על, בעצם, על הדוקטרינה של הסכמה מדעת שבבסיסה יושבת הזכות לאוטונומיה, זכות שאנחנו מכירים היטב, זכות שמקורה ונגזרת מתוך זכותו של אדם לכבוד, ושבתחום הזה למעשה עוסקת בזכותו של אדם לבחור את אשר יעשה או לא יעשה בגופו. וכשאנחנו רוצים להיכנס לתחום הזה, אנחנו פונים רגע לשנת 1999, שבה במהלך דיון על תיק של נזק מטיפול רפואי, שנבדק כמובן באמצעות טבלת הרשלנות, מוליד בית המשפט, אני מדברת כמובן על פסק דין דקה, שבו בית המשפט מוליד במהלך אותו דיון את ראש נזק של פגיעה באוטונומיה, כאשר ניתן טיפול למטופלת ללא קבלת הסכמה מדעת בעיני בית המשפט באותו רגע. ומאותו זמן אנחנו גם יודעים, כי זה כבר אחרי חוק זכויות החולה, ואז אנחנו כבר גם יודעים שהדרישה של הסכמה מדעת מניחה מצד אחד את ההסכמה מדעת של המטופל, אבל מצד שני מקימה וחובקת בתוכה את חובת הגילוי מצד הרופא. ועל זה מתמקם למעשה ליבת כל הדיון שמסביב לאוטונומיה והסכמה מדעת, כלומר מתמקדת בהיקף הגילוי של המטפל כלפי המטופל. אז אם כך, אנחנו מדברים למעשה על אותו משולש שנוצר בין רשלנות, הסכמה מדעת, כולל חובת הגילוי ופגיעה באוטונומיה, שאומנם הם לא אותו דבר, אבל הם נידונות כל הזמן באותו הקשר ונידונות במקביל. אז ברגע שהמטפל מבקש ללמוד, מבקש להבין מה הוא צריך לעשות על מנת ליישם ולאפשר את האוטונומיה של המטופל להתפתח כפי שצריך, ומהו המידע שהוא צריך לגלות לו, וכמה הוא צריך, איך הוא יכול לתחום את אותו מידע שעליו לגלות למטופל, הוא פונה על פי המדרג הנורמטיבי כמובן ראשית לחוק, ואז הוא מגיע לחוק זכויות החולה, שקובע בסעיף 13, כולנו יודעים, שלא יינתן טיפול לאדם, אלא אם הוא נתן את הסכמתו מדעת לקבל את הטיפול. ואז אומר לנו החוק שאותו מידע צריך להיות המידע הדרוש באורך הסביר. אופס, מכשול ראשון. המטפל מוצא את הדבר הזה, הוא כבר לא כל כך יודע מה לעשות, אבל אז בא החוק ועוזר לנו, עוזר לנו בזה שנותן לנו רשימה של דברים שאנחנו צריכים למסור למטופל, ואז הוא אומר לנו שאנחנו צריכים למסור לו את הדיאגנוזה ואת הפרוגנוזה ואת הסיכונים ואת הסיכויים וכו' וכו', רק שהוא בתוך זה הוא גם מוסיף, כמובן שכשהוא אומר את כל הדברים האלה, הוא לא מדבר על רזולוציות, הוא לא אומר לנו כמה סיכונים וכמה סיבוכים וכמה עמוק צריך ללכת עם כל המידע הזה שמוסרים, אבל הוא כן מוסיף לנו עוד מונח קטן בניסוח של הסעיף, ואומר לנו לרבות כל הדברים האלה. כלומר, כבר החוק מסייג את עצמו בזה שהוא נותן לנו רשימה של דברים
שאמורים להיות בתוך הגילוי, אני חזק חזק מדי, עושה את זה רק נראה לי. לא רק שהחוק נותן לנו רשימה של דברים שהוא לא כל כך אומר לנו מה ההיקף שלהם, אלא הוא גם... הוא גם מחייג אותה. הוא גם מסייג אותה בזה שהוא כותב לנו את המונח הזה לרבות. מה הוא אומר? הוא אומר, תדע לך מטפל, שאתה צריך למסור למטופל את א', ב', ג', ד', אבל זה לא הכל. יש עוד דברים שיכול להיות שאתה צריך למסור לו, עוד דברים שאולי אתה צריך לגלות לו, רק שאתה לא יודע את זה ואנחנו לא כל כך מספרים לך את זה. כל זה יתמלא תוכן במהלך השנים, במהלך ההתפתחות של הפסיקה. אז מי שלא מקבל המטפל מידע מספיק ברור, או הוא לא הסבר מספיק ברור של היקף המידע שיש לו למסור על מנת שלא תיפגע האוטונומיה של המטופל שלו, הוא פונה לפסיקה. ברגע שהוא פונה לפסיקה, הוא מצפה לפרשנות בפסיקה שתסביר לו יותר טוב מהו היקף הגילוי אליו הוא מחויב. ואז כשהוא מגיע לפסיקה, הוא מגלה קודם כל שהפסיקה, וזאת בשפתה, אינה קובעת מסמרות. מכירים את המונח הזה? מה המונח הזה אומר? שהפסיקה יודעת שצריך להגיד פה משהו, היא רק לא אומרת את זה. ואז היא קובעת על כל תיק ותיק, שכל תיק ידון בגופו, וכל מקרה ידון בגופו. ושכל פעם שאנחנו נדון על היקף מידע שצריך למסור, אנחנו נדון על פי הנסיבות, על פי התיק הספציפי. ולכן לא ממש נקבעים כללים, לא ממש נקבעים קווים מנחים לגבי היקף המידע שצריך למסור. אם כך, כן יש לנו חלק מהנושאים שאנחנו יודעים על הפסיקה, אנחנו מנסים ללמוד אותם ולחלץ משם משהו שיכול לעזור לנו לגבש את אותו היקף מידע שהוא לא כל כך ברור לנו. אז מה אנחנו מוצאים שם? קודם כל אנחנו מוצאים שהמשפט הישראלי, ולא רק הישראלי, אבל גם המשפט הישראלי, אימץ לצורך בדיקת היקף המידע שיש למסור למטופל את מבחן החולה הסביר. וזה בשונה מהמבחן של הרופא הסביר, אשר בו נעזרת הפסיקה כל פעם שהיא בודקת נזק מטיפול רפואי. שם משתמשים במבחן החולה הסביר, כשאנחנו מדברים, הרופא הסביר, כשאנחנו מדברים על היקף מידע שיש למסור למטופל, אנחנו מדברים על מבחן החולה הסביר. מבחן החולה הסביר הוא הרבה יותר מסובך כמובן למטפל, הוא גם לא מאפשר למטפל להיצמד להתנהגות ראויה שהוא יכול ללמוד אותה, כי הוא לא יודע ללמוד אותה מתוך אותו מבחן. יש דיונים מאוד נרחבים, בכלל בנושא המבחן של החולה הסביר, ומי שמכיר את פסק דין קדוש יודע שיש שם דיון מאוד מאוד נרחב לגבי נושא החולה הסביר, ומי שלא מכיר אותו אני חושבת שזה תענוג לקרוא שם את כל ההתדיינות הזאת, ושם יש הצעות נוספות, יש הצעות למשל של השופט עמית, שמציע בכלל להעביר מעט מהמשקל לכיוון של הרופא הסביר, אשר בוחן את ציפייתו של החולה הספציפי, המעורב. כלומר, לא רק להסתכל על החולה הסביר, אלא לעשות חולה מעורב ורופא סביר, איזושהי תערובת מהסוג הזה, זאת הצעה שלו בפסק הדין. אבל זאת הבעיה הראשונה שאנחנו פוגשים שם כשאנחנו עוסקים בפסיקה. זה מבחן שמאוד קשה לנו להתמודד איתו. ממשיכים הלאה. אוקיי, אחר כך אנחנו נעשה, נתחשבן בסוף. אוקיי, בעיה שנייה שאנחנו פוגשים בפסיקה, עניין של התחולה בדיעבד. בניגוד לכל הכללים שאנחנו מכירים במשפט, שבהם אנחנו יודעים שכלל משפטי חל קדימה, חל באופן פרוספקטיבי, הבדיקה שעושה בית המשפט לגבי היקף הגילוי שנמסר או יש למסור למטפל, זו בדיקה שנעשית בדיעבד. כלומר, כלל שנקבע היום לגבי התנהגות ראויה של מטפל, הוא הכלל שישמש את בית המשפט מחר או מחרתיים לבדוק היקף מסירת מידע של מטפל במגע טיפולי שקרה בעבר, אפילו לפני שנים ולפעמים גם שנים רבות. הדבר הזה הוא בעייתי כמובן, בגלל שבזמן אמת המטפל לא ממש יודע מהו היקף המידע שהוא צריך למסור, זה מבלבל עוד יותר.
סוגיה שלישית בתוך הפסיקה שמבלבלת את המטפל, סוגיית הקשר הסיבתי. הקשר הסיבתי היא בכלל, אנחנו נגיד על זה רק מילה, הקשר הסיבתי בתוך כל הסוגיה של הסכמה בודק את ההסכמה בדיעבד למעשה של המטופל. כלומר, אם היו מגלים את כל המידע, המטופל הזה היה מסכים לטיפול. כמובן שגם הפסיקה מתייחסת לדבר הזה, יש אפילו פסיקה שאומרת שזה לא אנושי לצפות ממטופל להגיד שברגע שהנזק כבר התקיים, כי רק אז זה נבדק בבית המשפט, הוא בעצם היה מסכים אם הוא היה יודע את זה. כמובן שהוא תמיד יגיד שהוא לא היה מסכים, כי הנזק כבר שם, ואז מאוד קשה להתעלם מזה. ואז הדבר הזה הוא עוד מכשול פסיקתי שמפריע לנו בעניין היקף הגילוי. ואז אנחנו יודעים שיש באמת בשני עשורים האחרונים הרחבה מתמדת של הגבולות של אותו היקף המידע שיש למסור עד להגעה של המטופל כשותף או המטופל, כמו שנאמר קודם, שותף לקבלת החלטות וכו' וכו'. מה שכמובן מביא לגינוי של כל סממן פטרנליסטי שנחשב לאנכרוניסטי ושייך לעידן אחר, הדבר הזה לא קיים עוד, וזה מה שאנחנו לומדים אם ככה מהפסיקה. אלא שגם כשאנחנו כבר הבנו שהחוק משאיר אותנו בסוג של עננה והפסיקה לא ממש קובעת מסמרות כמו שאמרנו קודם, יש לנו גם סוגיה נוספת. הסוגיה הנוספת היא שבסופו של דבר, גם זו דרך להגיד שאין לי זמן? לא. הסוגיה הנוספת אומרת שגם הדברים האלה, גם הכללים האלה שהצלחנו לחלץ ולמצוא אותם כקווים שהפסיקה רוצה, גם הם מתנגשים ונמצאים בסוג של ניגוד או דיסוננס עם חובות אחרות, שבהם העיקריות הם קודם כל הדרישה שלא להרתיע את המטופל. קודם זה נאמר, אני חושבת שפרופסור הלוי דיבר על זה, כמובן שאנחנו לא צריכים להגיע ולהרתיע את המטופל. אנחנו לא צריכים להגיע לרזולוציה של מסירת מידע שתרתיע את המטופל מלקבל טיפול, אבל אנחנו צריכים עדיין למסור לו הרבה מאוד מידע, ובניגוד למה שנאמר קודם, הדרישה הולכת וגוברת, הרזולוציה הולכת ונעשית יותר ויותר קשה. מקרים של, כמו שנאמר קודם, מקרים של מוות או מקרים של נכות קשה, נדרשים להגיד אפילו באחוזים מאוד מאוד קטנים של סבירות שהם יקרו. אז איך בדיוק אנחנו מתיישבים עם זה? איך אנחנו מתיישבים בדיוק עם הדרישה שלא להרתיע את המטופל? איך אנחנו עושים את האיזון הזה של להגיד את הכל ותמיד, אבל בעצם לא את הכל ולא תמיד? אנחנו כבר במצב שהאיזון הזה, אנחנו לא כל כך יודעים אותו, לא כל כך יכולים למצוא אותו, וגם בית המשפט כמובן אומר לנו כל עניין לגופו, כלומר הוא גם לא קובע כללים, לא אומר לנו מה לעשות עם זה. הנושא השני שבו יש דיסוננס מאוד בולט הוא נושא של חובת המעקב, שזה בכלל כמובן נושא להרצאה אחרת, אבל רק מילה על העניין הזה. חובת המעקב, חובה פסיקתית, מוכר גם לכולנו, אבל אנחנו יודעים שברגע שאנחנו מדברים על חובת המעקב, הפסיקה לא ממש רואה את היחסים שלנו ושל המטופל כשווים, ובמקרים מסוימים, בעיקר בחולים עם היענות נמוכה, הדרישה היא שהמטפל יתרשם מהיכולת של המטופל להיות שותף להמשך הדרך, לא להחלטה, להיות משותף למהלך הדרך ולקחת את המקום של המטופל ברגע שהמטופל לא עומד בציפיות. גם קודם דובר פה על חובות, אני חושבת שגיל אמר, מה המטופל חייב לעשות? הוא לא חייב לענות, הוא לא חייב לעמוד בחלקו של השותפות של מה שהוחלט ביחד. ולכן ברגע שחובת המעקב רובסת שוב על הכתפיים של המטפל, המטפל בעקבות החובה הזאת נדרש שוב לחבוש למעשה את הכובע הפטרנליסטי שלפני זה הוא התבקש לנטוש, ברגע שהוא צריך כן לקחת את בידיו את ההמשך טיפול באותו חולה. וזה מה שאנחנו רואים, שבסופו של דבר אותו מודל של המטופל כשותף שאנחנו מכירים היטב לזכות, בנושא של זכות לאוטונומיה, הוא מתערר ברגע שאנחנו מדברים על חובת המעקב. שם המודל הזה של השותפות של המטופל לא כל כך עובד. ולכן בכלל השאלה שאני, בעקבות מה שנאמר בשקף האחרון, השאלה שלי
היא האם בכלל הפסיקה מצפה לאיזשהו סוג של פטרנליזם מידתי, איזושהי מידה של פטרנליזם ראוי, פטרנליזם מידתי כלשהו כזה או אחר, שהיא לא אומרת אותו. הדבר הזה לא נאמר, הדבר הזה הוא לא מקבל שום ביטוי בשום מקום, אף אחד לא אומר אותו בכל רם, אבל זה בעצם הדרישה. בעצם הדרישה היא שאל תהיה פטרנליסט, תשאיר את המטופל, תעצים אותו, תיתן לו להיות המבוגר אחראי על הטיפול שלו, אבל תהיה שם ברקע, שברגע שהוא איכשהו אתה רואה שהוא נופל מהדרך, אתה תהיה זה שתלך ותאסוף אותו. אז זה עוד נקודה שמביאה אותנו למקום שהמטפל לא תמיד יודע איך להתנהל עם החובות שמוטלות עליו, עם החובה שלו להיות זה שאמון לכבד ולשמור על האוטונומיה של המטופל. אז מה קורה עם הדבר הזה? מה שקורה שברגע שהדין הוא לא ודאי ואנחנו לא יודעים מה לעשות, יש כמה אפשרויות, או שלא עושים שום דבר, חוסר עשייה זה דבר ידוע, או להפך, אנחנו מתחילים בעשיית יתר, אנחנו מתחילים לפרש את החוק ואת ההוראות ואת הפסיקה בכל מיני דרכים ועושים כל מיני דברים משונים, בגלל שככה אנחנו מבינים את האוטונומיה של המטופל, ככה אנחנו מבינים, ככה מטפל מבין מה רוצים להגיד לו בתי המשפט, ובסופו של דבר חלק מהדברים האלה הם שגויים לחלוטין. למה, ולמה אני יודעת את זה? בגלל ש בחלק מהעיסוק שלי אני מנהלת סיכונים באחד המחוזות של הקופה, ואני מסתובבת בין מטפלים ואני שומעת מה האינטרפרטציה שאנשים האלה, שאנשים עושים מההוראות האלה שהן לא כל כך ברורות, כמו שאמרנו, גם בחוק, גם בפסיקה וגם בדיסוננס שלהם. אז מה קורה עם הדבר הזה? קודם כל, מה שאמרנו הרגע, את הפטרנליזם הסביר, הראוי, המידתי הזה, המטפל לא יכול לדעת, לא יכול להגיע לאיזשהו איזון של איך ליישם אותו, הוא לא יודע מה לעשות עם הדבר הזה, ובדרך כלל הוא לא עושה כלום כשהוא לא יודע מה לעשות עם זה. עניין של אוטונומיה של המטפל, אנחנו יודעים שחלק גדול מהמימוש של האוטונומיה של המטופל להחליט מה יעשה או לא יעשה בגופו, קשורה לסיוע של מטפל, או ברישום של תרופות, או בביצוע בדיקות, או בביצוע פעולות. המטופל חייב את הסיוע של המטפל, בשביל שהאוטונומיה שלה והזכות שלו לבחור תהיה ממומשת. מה הדבר הזה אומר? זה אומר שזה גורם לא פעם למתח בין הרצון של המטופל לבחור את מה שיעשה או לא יעשה בגופו, לבין מה שהמטפל מבין כרפואה נכונה, כרפואה שנדרשת, ככללי רפואה מקובלים וכו' וכו', וכיושרה מקצועית שלו. ובסופו של דבר מה שיוצא מזה זה תחושה של פגיעה באוטונומיה הפרופסיונלית של הרופא, שרואה את עצמו נפגע מתוך המתח הזה. ומה הוא מבין? הוא מבין שאם הוא לא יסכים לעשות את מה שהמטופל עושה, בסופו של דבר הוא יפגע באוטונומיה, ואוי ואבוי חס וחלילה. אז בשביל לא לפגוע באוטונומיה, לשים לפעמים דברים שרפואית, בשיקול רפואי נקי, אולי לא היו נעשים. דוגמה קיצונית כמובן זה נושא הניתוחים הקיסריים, שאנחנו יודעים ששם יש קנייה טוטלית לנושא של האוטונומיה מצד הרופאים המיילדים. וכמובן שמה שבהמשך למה שנאמר קודם, מה שקורה בסופו של דבר זה שהתחושה של המטפל היא שבסופו של דבר השיקול דעת שלו הוא כל הזמן כפוף לשיקול דעת נורמטיבי של בתי המשפט, גם בעניין הטיפול הראוי וההתנהגות הראויה של מטפל, וגם בנושא של ראייתו של בית המשפט את החולה הסביר לגבי חובת הגילוי. זה היה ברור המשפט הזה? זה היה ברור? לא, כי הרגשתי שאני הולכת לי לאיבוד. כלומר, גם לגבי הטיפול, גם לגבי חובת הגילוי, התחושה של המטפל היא שכל הזמן שיקול הדעת שלו היא תחת ביקורת ושיקול דעת, כפוף לשיקול דעת של בתי המשפט, וכמו שאמרנו קודם, אין כללים ברורים, לא קובעים מסמרות. דרך אגב, עוד מקום איפה שלא קובעים מסמרות בצורה מאוד ברורה, זה בנושא שדיברנו קודם על חובת המעקב. גם שם אומר בית המשפט, כל נושא לגופו. אז ברגע שאנחנו גם בעניין המעקב וגם בעניין הגילוי,
לא קובעים מסמרות, ואת המסמרות אנחנו צריכים לקבוע צעד אחרי צעד. הנושא הזה כמובן מביא לאי ודאות שעליה דיברנו. כן, אני עוד שלוש. נכנע מהר, איזה כיף. עוד נקודה שהיא לא כל כך ברורה למטפלים, ולא בכדי, ברגע שהמטפל כבר נכנע ואומר, אוקיי, אם האמא רוצה אנטיביוטיקה, אז ניתן לילד אנטיביוטיקה, ואם היא רוצה שנעשה לו צילומים, אז יאללה, בוא נעשה לו צילומים, ובוא נרד מהעניין הזה, שמה לא נפגע בזכות שלה לבחור מה יעשה בגופה או בגופו של הילד, יש את התחושה למטפל שבזה הוא גם מוריד ממנו את האחריות על מה שנעשה, שזה כמובן דבר שלא עומד לא בדרישות של החוק, גם לא נאמרו אף פעם בפסיקה, אבל זאת התחושה של המטפלים, אוקיי, נעשה מה שהיא רוצה, אבל על אחריותה. נעשה את הבדיקות שהוא רוצה, אבל על אחריותו אם יהיו לזה סיבוכים. כמובן שזה שגוי, כמובן שזה לא צריך להיות, וכמובן שמטפל הוא אחראי על כל בדיקה שיעשה, גם אם הוא עשה את זה בגלל שהוא חושב שזה נכון, וגם אם הוא עשה את זה בגלל שהוא נכנע ללחץ של המטופל, בשם שמירתו על האוטונומיה. המטופל כשותף, גם לפעמים המונח של השותפות משנה מעט את ההבנה של הצוותים, ואנחנו נחשפים ולא פעם למצבים שבהם צוות רפואי שלא ממש מצליח לגבש דעה אחידה לגבי טיפול שיש לתת למטופל, הוא פשוט במקום לגבש את הדעה מעביר את הכדור הזה למגרש של המטופל, שכמובן אין לו שום כלים יותר ממה שיש לצוות הרפואי להבין ולשקול ולהחליט מהו הדבר הזה. אני חושבת שלא זאת הכוונה של החוק. אני חושבת שגם לשון החוק היא מאוד ברורה. לשון החוק אומרת שהחולה צריך להסכים או לא להסכים לטיפול המוצע, כלומר צוות רפואי צריך להיות מסוגל להציע הצעה מסוימת ולא להציע לזרוק אוסף של הצעות שבהם המטופל יסתדר. ולבסוף, וקשור מאוד לדבר הזה, כל עניין הטיפולים החלופים. ואני שואלת את עצמי לא פעם, למה התכוון המשורר כשהוא כתב, המחוקק במקרה הזה המשורר, כשהוא כתב לידע לגבי טיפולים חלופים? הרי זה ברור שכשחולה מגיע לרופא, הרופא יציע את הטיפול שלדעתו הוא הכי טוב והכי נכון לאותו מטופל. זה הטיפול שהוא יציע, וזה הטיפול שהמטופל אמור להסכים או לא להסכים לקבל. אותו דבר, אם הוא ילך לקבל חוות דעת שנייה, הוא יקבל מאותו נותן חוות דעת את הטיפול או את ההצעה שהכי נכונה בעיניו. אז מה הנושא של הטיפולים החלופים? האם הכוונה היא שמטפל ייתן למטופל את הדעה שלו, וגם את ה-second opinion, וגם את העוד כמה טיפולים אפשריים שהוא לא חושב שהם נכונים? בעיניי זה לא מה שהתכוון המשורר. אני מניחה שהכוונה של המחוקק הייתה שאתה תמסור טיפולים חלופים ברגע שהם שווי ערך, אז גוד אז, כלומר טיפולים שהי נוח מבחינתו, מבחינת התוצאות וכו' וכו', או יותר טובים, כלומר להגיד לו, תדע לך שבבית חולים אחר או במדינה אחרת או במקום אחר יש אפשרות יותר טובה לטפל בדבר הזה, אבל איפה הערך בלמסור לו אפשרויות חלופיות שבעצם הוא לא ממליץ עליהן כי הוא חושב שהן פחות טובות? הדבר הזה, גם כשאומרים אותו הוא מאוד ברור, אבל מסתבר שזה לא מה שקורה, והתוצאה של הדבר הזה היא שטף של אינפורמציה מיותרת ושל אינפורמציה שנשפכת על המטופל לא מרוסנת לחלוטין, ושהוא צריך להתמודד איתה בשביל לקבל את ההחלטות. אז אני מסכמת את הנאמר בלהגיד שהזכות לאוטונומיה של המטופל מניחה ומקימה את חובת הגילוי מצד המטפל כתנאי לקבלת הסכמה מדעת לטיפול. לאור ניסוח החוק, פרשנות הפסיקה והניגוד דיסוננס מול חובות נוספות, נוצרת אצל המטפל אי ודאות לגבי היקף המידע שיש למסור ומידת השותפות של המטופל. חוויית המטפל לאור אי הוודאות והרתעת היתר מובילה לשיתוק, התעלמות מחלק מההוראות, או עשיית יתר או פרשנות שגויה של הוראות החוק. הנחות אלה
זה דבר שרציתי להגיד קודם כשדיברו על מחקרים, זה נכון, דיברו על זה שאין מחקרים מספיק שבודקים מה קורה עם החוק בשטח, איך החוק מיושם, כמה הוא מיושם, עדי זרמות, ויש עבודת סקר שמתוכננת כבר פה עם המחלקה לרפואה ומשפט שגיל מנהל, אז זה סקר שאנחנו הולכים לצאת לדרך איתו בקרוב. סוגיות אלה מונחות היום על כתפי קציני השטח. מי זה קציני השטח? כל אלה שרימו יד פה שהם המטפלים. אנחנו אלה שמפרשים כל רגע את ההוראות האלה ומתנהלים עם הדבר הזה. ההתערבות נדרשת במספר מישורים. קודם כל להגביר, להמשיך ולהגביר את הפעילות החינוכית של המטפלים בשלבים המוקדמים של הלימוד, החזרת כובד המשקל לשולחנן של הנהלות המוסדות הרפואיות ולא של הרופאים, הן לצורך הדרכה והן לגבי קביעת מדיניות, ושיקוף והעברת הקשיים אלו גם בפני הרשות השופטת, גם זה אפשר לעשות, אשר מתפקידה לגבש קווים מנחים ולהתמיד בקביעת מבחנים ראויים וישימים. ישימים, זה מה שאמרתי. תודה רבה.